תני רבע שעה, רבע שעה. רבע שעה. תתחיל את זה מההתחלה. רגע, שנייה אחת, טוב. תתחיל קודם עם שמחה ופרטים אישיים, את השם בזמן המלחמה. בסדר. תגידו מתי להתחיל. לא, אין בעיות. אני רק עכשיו שחזרתי את זה במחנה. אני יכול להתחיל? לא, עוד שנייה אחת. שמי יהודה פרי, דרגתי סרן, ובמלחמה הקברנית על הליקופטר מסוג סיקורסקי. ביום הראשון של המלחמה תפקידי היה נשוי, בן 34, טייס בארקיע. ילדים יש לו? כן. נשוי פלוס? נשוי פלוס 2. יליד? יליד חיפה, וטייס בארקיע. ביום הראשון של המלחמה תפקידי היה לחלץ טייסים שנוטשים את המטוס, ובשעות אחרי הצהריים המאוחרות של החמישי ביוני הוזנקתי מכיוון מזרח לחילוץ טייס שנפל מזרחית לירושלים לצד הכביש ירושלים מריחו מלא האדומים. בדרך מזרחה עברתי דרך פרוזור ירושלים, טסתי נמוך מאוד מעל ירושלים העברית, ירושלים העתיקה והכפרים שמסביבה, פניתי מזרחה, ובעזרת מטוסי סילון שחיפו מעל הטייס, כוונתי לכביש ירושלים יריחו. מאחר והשטח היה הררי מאוד, היה קשה למצוא מרחוק את המטוס הבוער. מתחם גדול מאוד של הצבא הירדני לצדי כביש הזה ירה אש נ"מ כבד על המטוסים שמעליי. זה עזר לי לגלות את הפעילות בשטח, ותוך כדי מעבר על הכביש עברתי צפונה והגעתי למטוס הבוער, מטוס שלנו שנפל, ומשם כוונתי אל המצנח שהיה בתוך ערוץ עמוק יותר קרוב אל הכביש. הגעתי לערוץ הזה, נחתתי ליד המצנח וראיתי שנמצא שם תרמיל המצנח, ועל התרמיל הזה סברו קודם הטייסים שהוא הטייס שפצוע קשה, מאחר והוא לא זז, חשבו שהוא פצוע קשה מאוד, ובשביל זה הייתה סיבה לטוס מיד ובדרך הקצרה ביותר להגיע אליו כדי להציל אותו ושיישאר בחיים. השטח הוא שטח גבעי עם ערוצים רבים, היה גלי אבנים, היה שם מתחם של הליגיון, מעל של המגיול, הליגיון כ-200 מטר מהכביש. איזה מרחק מהמטוס הבוער? מהמטוס הבוער כקילומטר, ו-200 מטר מהמצנח של הטייס. מאחר והטייס לא היה ליד המצנח, וצורת הפריסה של המצנח על הקרקע לא השאירה ספק שהוא הטייס נפל חי ונטש את המקום, החלטתי לחפש בערוצים, בכוחים, במערות שבסביבה, להתקרב אליו ככל האפשר, ואז או שהוא יצא מהמחבורה שלו או שאני אזהה אותו, מאחר ואני נמוך מאוד, כ-2-3 מטר מעל פני הקרקע, אני אזהה אותו, אנחת ואסוף אותו. ליד המצנח הייתה מערה קטנה, והחלטתי לחזור חזרה על המצנח תוך כדי חיפושים, לגשת קרוב לפתח המערה ולתת לו אפשרות או לצאת המערה או להבחין אם הוא נמצא בתוך המערה. עכשיו, תוך כדי נחיתה ליד המצנח ותוך כדי הסתובבות בשטח, נורתה עלינו אש חזקה של מכונות ירייה שנשמעה היטב. קשה היה לזהות מאיפה היא בדיוק באה, אבל כשנחתנו ליד המצנח וליד המערה ראינו עיבוק רב מאוד מסביב על המטוס כתוצאה מפגיעת כדורים על יד המטוס.
מטרים ספורים מהמטוס פגעו צרות של מכונות העירייה. המשכנו בחיפושים בשטח, עברנו בין האוהלים של הבדואים, תוך כדי כך מטוסי הסילון מזהירים אותנו שיורים עלינו, והם גם נכנסו וירו על מעל אחד שנראה היה שהוא פתח עלינו באש. בשטח היו בדואים בעיקר, ניגשנו ממש קרוב אליהם כדי לראות אם זה משלנו או לא משלנו. אחרי שסרקנו את כל השטח בערך כמחצית השעה ונראה לנו שהוא לא נמצא בשטח, התחיל להחשיך, לא יכולנו יותר לחפש. נכנסנו לערוץ עמוק קצת יותר צפונה ופנינו בתוך הערוץ לכיוון מערב. בדרך מזרחית לירושלים פתח עלינו מתחם שישב מעל הערוץ באש. עברנו צפונית לירושלים, ובין ירושלים ורמלה, למעשה מי שמכיר את גבעת התחמושת או משהו, יש שם, פתחו עלינו באש חזקה מאוד, כולל פגז אחד שהתפוצץ קרוב מאוד למטוס וזעזע אותנו ואת המטוס. מכונאי דיווח שיש פגיעות במטוס והוא רואה חורים בתוך הגוף, הוא רואה החוצה. הוא הרגיש ריח של שמן שרוף וביקש לנחות מיד. מכשירי המטוס היו במגבלות והחלטתי להתרחק מה שיותר מאזור האש. המשכתי לטוס עד שהגעתי לבסיס שלי בחושך, בחושך מוחלט. ושם מסתבר שהיו לנו שבעה פגיעות של כדורים. מהם אחת בחלון של הרופא, אחת בחלון שלי מאחורי הראש, ופגיעה במסנן שמן של המנוע. זה הסיפור בקצרה. הטייס נפל בידי כוחות ירדן, וכפי שמסתבר, הוא חוסל על ידם. בן אהרון. שם הטייס הוא בן אהרון, הוא קברניט באל על. חוסל על ידי הירדנים. על ידי חטיבת השריון שלהם. על הקרקע. על הקרקע. על מה ניתן לך בדיוק הצלה של העקשנות בחיפושים? בדיוק. הצלה ניתן על זה שנשארתי בשטח, למרות שהייתה שם אש חזקה מאוד, וסרקתי אותו, כך שלא היה לי שום ספק שאם הוא פצוע או אם הוא מתחבא, אנחנו עשינו את הכל כדי להציל אותו. כמה זמן חיפשת אותו? כחצי שעה. המיראז'ים היו כל הזמן מעליך? המיראז'ים היו מעליי ודיווחו לי שיורים. שמעתי טוב מאוד. מעניין שאת הפגיעות, הרעש הוא חזק מאוד, את הפגיעות עצמם, מאחר וזה כדורים של נשק קל למעשה, או נשק של מכונות טירייה, לא מרגישים, חוץ מריח של שמן שרוף, וחוץ מהפגז שזעזע את כל המטוס. אבל זה כבר היה בדרך חזרה. את היריות שומעים בעיקר משמיעה. זה הכל. תודה רבה לך, בהצלחה. סליחה? המטוס שהוא נטש היה פוגה. פוגה שבער. טוב, בבקשה. קודם לפרטים האישיים, אחר כך נתחיל את הסיפור. סרן... שקט. סרן גלעד אמנון. רגע, עוד פעם. סרן גלעד אמנון, חבר קיבוץ יפעת, נשוי עם שני ילדים. וכמה? 27. יליד הארץ. טוב, תתחיל לספר את הסיפור המעשה. טוב, הסיפור שלי מתחיל בנושא, זה יום רביעי, השביעי ליוני, היום השלישי של המלחמה.
אותו יום אני סופחתי לאוגדה השינה בצירים הצפוניים של סיני. אתה טייס הליקופטר? טייס פייפר. פייפר. לאוגדה השינה בצירים הצפוניים של סיני. אני אמרתי באור ראשון והצטרפתי אליהם באזור שדה התעופה של ג'אבל ליבני, ששם באותו זמן נמצאו הכוחות שלנו. התפקיד שלי היה סיור קדמי לפני הכוחות ועזרה בקשר במידה ויש צורך. למעשה אני, כל פעם הופנו אליי בקשות מצד מפקדים שנעו לאורך הציר, אם לסרוק את הציר קדימה, מה נעשה, איפה נמצאים המצרים, וגם לבדוק בצירים מקבילים עם דרכי אפר או דרכים ש... לפי המפות נראה היה שאפשר בהן כוחות יכולים לעבור, והיה חשש בעיקר מכוחות שנסוגו מאזורים יותר קדמיים במרכז סיני, יותר קדמיים לכיוון הגבול שלנו. ולמעשה בצורה כזאת אני עברתי את כל היום עד שבסביבות השעה 5 לפנות ערב נמצאתי כבר כ-15-20 קילומטר מערבית לשדה התעופה של ביר גפגפה. כשהיה בידינו? שדה התעופה עוד לא היה בידינו, אבל כוחות הטנקים הקדמיים שלנו כבר עברו את הצומת. ושמעתי במערכת הלחות שהם עומדים לקבל סיוע אווירי שלנו. אז החלטתי לחזור אחורנית בשביל לא להפריע למטוסים שלנו. הייתי בערך בגובה של 3,000 רגל מעל פני הקרקע, שהבחנתי במטוס מיג 17 שחלף מתחתיי בגובה נמוך, תוך כדי צליפה על הכוחות שלנו, שנעו על הכביש ממש. פניתי הצידה בשביל לראות מה נעשה מאחוריי, ראיתי מצד ימין שלי בערך באותו הגובה, שני מטוסי מיג 17 נוספים, שכנראה אני מעריך שלא הבחינו בי, כי הם המשיכו לטוס בלי להגיב. התחלתי להנמיך, וכשהגעתי לסביבות הגובה של בערך 700-500 רגל מעל פני הקרקע, שמעתי מאחוריי יריות של תותחים, ומתחתיי חלף מטוס מיג 17, שאני מניח שהוא הרביעי מכל הרביעייה הזאת שראיתי. הוא לא פגע בי, הבחנו בני והקצין השריון שטס איתי, הבחנו בפגיעות של הפגזים שלו בקרקע מלפנינו. לאחר מכן נשארתי בערך בגובה הזה של 500-700 רגל, מפני שתנאי הקרקע שם לא אפשרו למצוא מסתור בגובה נמוך. ובתנאים כאלה אין עניין לרדת לגובה נמוך מאוד, כי אז זה מעסיק את הטייס בטיסה נמוכה, והוא לא יכול להתפנות לבדוק מה נעשה סביבו. כמובן ניסוח לי רגל. אני המשכתי להסתובב בגובה הזה של 500-700 רגל מעל פני הקרקע, תוך כדי חיפוש מתמיד אחרי המטוסים, אחרי מטוסי המיג, והבחנתי, למעשה הבחנתי בכל הפעמים שהם, הבחנתי מראש בכל הפעמים שהם ניסו לתקוף אותי. הם ניסו לתקוף אותי עוד 3 פעמים. קשה לי להגיד אם זה היה כל הזמן אותו מטוס, או שכל פעם אחר, אבל ברגע שהם תקפו אותי, ניסיתי ככל יכולתי לסכל להם את ההתקפה. באיזה אופן? באיזה נסים את הילד? התיאוריה שהייתה, עד שלמעשה אני הצלחתי כביכול להוכיח אותה, הייתה לנסות להעריך את הטווח של מטוס הסילון ממך. כשהוא נמצא במרחק של בערך 1,000-1,200 מטר ממך, לשבור מולו ואנכית כלפי מטה. שבצורה כזאת הביצועים שלו ובגלל המהירות שלו ומגבלות הפנייה שיש לו ובשבילו גובה הזה שאני הייתי זה כבר נחשב לגובה נמוך, הוא לא יוכל להמשיך לעקוב אחרי דרך הכוונות ולראות ולפגוע.
ובאמת, הם, בכל שלושת הפעמים הם ירו ולא פגעו. אז בכל שלושת הפעמים נקטת אותו תכסיס? אותו תכסיס בדיוק. איך הרגיש קצין השריון על ידך? הוא היה איתי, אני אגיד לך, בזמן הטיסה, בזמן ההתקלות איתם, אני יודע שהוא דיבר, לא יודע מה הוא אמר. גם הרעש של המטוס וגם שאני הייתי עסוק מדי. ולאחר מזה, שנינו היינו די נרגשים. איפה נחתת? בסופו של דבר. נחתי על הכביש, אמר, בגלל מקרה אחר, ואחרי זה חזרתי לאל הריש. למה ניסית להוריד את המיגים מאוד? זו שאלה גדולה. כמה זמן הלך כל התמרון הזה? כל התמרון מקסימום 5 דקות. והם רצו אליך עוד פעם ועוד פעם התעקשו? הם רצו. היו גם מטוסים שלנו בסביבה. כך ש... אני מניח שהם היו עסוקים יותר איתם, אני הייתי בשבילם מעין מטרה משנית. על מה אתה חושב שקיבלת צל"ש? מה היה... זה המקרה שהצלחת לשגע אותם? שהיה בהמשך לזה, אחר מכן אני הבחנתי במטוס שלנו שהתרסק והטייס צנח. אני נחתי על הכביש ליד הטייס והצעתי לו לפנות אותו, אבל מכיוון שזה היה נפל קרוב מאוד לכוחות שלנו, בינתיים הגיעו אנשי קרקע שלנו והוא היה פצוע. הוא העדיף שהם יפנו אותו לטיפול מהיר בבית החולים של הקדמי, ואחר כך הוא פונה על ידי הליקופטר. מה הייתה הבעיה לרדת על הכביש? לא הייתה בעיה. בעיה עקרונית, אין לרדת על כביש. מטוס פייפר עושה את זה בקלות, אבל שם הבעיה הייתה למצוא קטע על הכביש פנוי, גם מספיק ארוך, גם מרכב, בעיקר מצרי, תקוע, וגם מבחינה זאת שהמצב של הכביש היה גרוע מאוד. על איזה אורך מסלול נחתת שם? נחתי, אני חושב שאני הסתפקתי בסביבות 100 מטר. ואיך הגעת? זה מספיק באופן רגיל? זה תלוי בתנאי הרוח. שם, בשעה הזאת לא הייתה רוח, אז 100 מטר זה סביר. אם יש רוח חזקה ואתה נוחת מול הרוח, אתה יכול גם פחות. סלח לנו שומעים אותך. כשהמליצו עליך לשבח, מה אמרו לך? מה היה כתוב בכתב בפצ'גן? כל מה שאני יודע זה מה שהוקרא לי בפגישה שהייתה בוועדת הצלשים. הקריאו את סיפור המעשה ו... שהתייחס ל... שהתייחס למעשה למקרה של, של המיגים פלוס הנחיתה, ולאור העובדה שזה בדרך כלל דבר לא רגיל שטייס בחיל האוויר טס יום שלם רצוף כמעט בלי הפסקה. אני סיימתי את היום הזה עם למעלה מ-13 שעות טיסה. רגע, הבית הקוצמה באוויר, בלי נחיתות, והפייפר מסוגל לזה? מוכרחים לנחות בשביל לקחת דלק ולאכול משהו, אבל לא יותר מזה, לא לשם מנוחה. כמה נחת הגבוהה יש? 13 ומשהו. זה לא מקובל מבחינת העומס, עומס העבודה? זה לא... תנסה לטוס שעה, תבין למה הוא מקבל. זה לא מקובל מבחינה עיקרית של עייפות הטייס. מה דעתך על הטייסים המצרים האלה שהעסיקו אותך? זה היה טובה, הם לא פגעו. אני אגיד לך, כיום אני לא מאמין שטייס במטוס סילון, במידה וטייס הפייפר מבחין בו בזמן ומספיק עירני וחושב מה לעשות, זה לא קובע אם זה יהיה טייס ישראלי או מצרי. אני חושב שיהיה לו קשה מאוד לפגוע בפייפר. כמה זמן טסת עד שראה את ההתרחשות הזאת עם המיגים? בערך 11 שעות. זה היה אחרי 11 שעות טיסה, יש איזה משטר. כן, בהחלט. טוב, תודה רבה שאתה מושפע מגנדי. מה? מוגדר. כן, שופנים את זה. אתה כמה שנים בצהל? אני כבר משוחרר 5 שנים. מה אתה עושה עכשיו? אתה במשק? עכשיו אני משלב, אני גם במשק, אני עובד חלקית בחברת ריסוס חים אוויר וחלקית בבית. אתה טס לפולי בבית, אבל? פוני.